יש לי חברה טובה בשם חגית קסין, שהייתה גרה לידי ברחוב קופמן, היינו חברות טובות, ילדנו ילדים. יום אחד בעלה קיבל להיות רב בפנמה, הם עברו לגור בפנמה, היא גרה שם על מי מנוחות, בית יפהפה, על שפת הים עם משרתות, בעלה מנהל שם את כל הקהילה, היא נהייתה מורה, חיים יפים וטובים. לפני שבועיים בעלה שלח לשאול את רב חיים איזושהי שאלה. הוא היה בעל? ורב חיים אמר לה, רב חיים אמר ש... תשובה שהוא מבקש שהמשפחה הזאת תעלה חזרה לארץ. הוא התחיל להגיד לו, תשמע, אני מנהל שם את כל הקהילה, אני מחזיר בתשובה, אני עושה שם המון, היהודים זקוקים לי. הוא אמר, זה לא מעניין. הבן אדם היה בכלל בניו יורק, חזר חזרה לפנמה, הכין את עצמו לדרך של 24 שעות, ושישי שעבר טס ישירות לישראל, בא נפגש עם רב חיים. אמר לו, תקשיב, אני לא יכול לעזוב שמה. היהודים שמה תלויים בי, אני עוזר להם, המשפחה שלי שמה, הכל. רב חיים אומר לו, תקשיב, אתה לא חוזר לפנמה. הוא אומר לו, לפחות אני אחזור, אני רק יעזור לאשתי, אני אביא, יעזור להם שבעה ילדים, ילדים קטנים. אומר לו, תקשיב, אין מצב. אתה נשאר פה, בארץ. אשתך לוקחת מטוס, ולפני ראש השנה מגיע לארץ, כי משיח מגיע. אחותה הייתה עכשיו, אחותה, קוראים לה יוחי בנון, הייתה עכשיו אצלנו בבית בשיעור, סיפרה לנו את כל המעשה, מחר בעזרת השם בבוקר, משפחת קצין נוחתת בארץ, כי משיח עומד להגיע לפני ראש השנה.